ועכשיו לסערה היומית, הבוקר, הודיע באופן רשמי שגרירות ישראל בארגנטינה כי בוטל המשחק שתוכנן בין נבחרת ארגנטינה לנבחרת ישראל. בהודעה נכתב האיומים והפרובוקציות כלפי מסי שעוררו באופן הגיוני את החששות מפני המשחק אינם זרים לחיי היומיום של האוכלוסייה בישראל, שספורטאיה היו פעמים רבות מטרה לאלימות ופיגועים. עוד הוסיפה השגרירות כי הידידות בין ישראל לארגנטינה לא נמדדת במשחק כדורגל. הכתבה של עדי דניאל. ההחלטה של ביטול המשחק נובעת מסיבה אחת בלבד, האיומים של גורמי טרור שנשלחו למסי, למשפחתו ולשחקנים נוספים בנבחרת. בארגוני ה-BDS בעולם חגגו ביממה האחרונה את ההצלחה לסכל את משחק נבחרת ארגנטינה בירושלים. בשבוע האחרון העלו ב-BDS הילוך. חבורת שונאי ישראל קיימו הפגנות עם מוטיבים אנטישמיים מול מחנה הנבחרת בברצלונה. פעילי ה-BDS איימו על כוכבי הנבחרת ובני משפחותיהם, ובהתאחדות לכדורגל הארגנטינית נבהלו מהאיומים והודיעו על ביטול המשחק. הפלסטינים מיהרו לנכס לעצמם את המהלך ולסמוך על הצלחתה של התנהלות טרוריסטית ומאיימת לפגוע בקיומו של אירוע שהמוני ישראלים ציפו לו. I think it's a victory for those who are abide, respect the mission of sport, ethics and values of sport, far from politics and political agendas. בהתאחדות לכדורגל הודיעו היום כי הגישו תלונה רשמית לפיפה נגד פעילותו הטרוריסטית של רג'וב. הפעם הזו לטעמי הוא, איך אומרים, חצה את הקו האדום. יושב ראש התאחדות שחברה בפיפה, בפרסיה, בתקשורת, קורא לכל הערבים בעולם לשרוף חולצה של שחקן כדורגל. אני שומע ריקושטים שאפילו אימו על משפחות של שחקנים, על שחקנים עצמם. אור הנר שבעוטף עזה ספג השבוע מכות קשות עקב טרור ההצתות. התושבים, שרבים מהם עולים מארגנטינה, הביעו צער רב על כך שלא יזכו לראות את הכוכב הנערץ ליונל מסי. זאת בעקבות הצלחתו של הטרור הפלסטיני בזירה הבינלאומית. היה לנו 70 כרטיסים פה בקיבוץ אור הנר, ארגנו שני אוטובוסים, 50 מבוגרים, 20 ילדים, ובסוף לא יצא. אנחנו גם מאוכזבים. מאוכזבים בגלל שלא הצלחנו, לא הצלחנו איכשהו להראות לנבחרת ארגנטינה שלא צריך לפחד להגיע. אז מאוכזב מצד אחד על המשחק, מצד שני על החקלאות שבוכה יום יום על השטחים ושרופים. לא יהיה משחק, אין חקלאות, הפסדנו. בקהילה היהודית בארגנטינה מאוכזבים מההחלטה שנותנת למעשה פרס לטרור. הייתי אומר שרוב היהודים בארגנטינה שמשתתפים בתוך הקהילה היהודית שפעילים בה מרגישים תחושות של כעס ואכזבה ועצב לגבי ביטול המשחק. והרבה אנשים צעירים שאומרים אני מרגיש היום קצת יותר יהודי וקצת פחות ארגנטינאי אחרי החלטה של נבחרת ארגנטינה. ביטול המשחק משאיר טעם מר מאוד בישראל. ארגוני ה-BDS ניצחו אמנם בקרב, אך המערכה רחוקה מלהסתיים.